בואו נזמין את יושב ראש מפלגת ישראל חופשית, השר והח"כ לשעבר אלי אבידה. קנית כבר מתנות לחג? קטן פה, מה זה? אז תתרחה, אתה בן אדם גדול. אתם צריכים להתרגל לאנשים גבוהים, מה קורה פה? אתה בן אדם גדול, אתה לא בן אדם קטן, אתה יודע. זה קשה להתאים כיסאות לאנשים כמוך, אם כבר התחלנו. כן. אז רגע, אני אומרת לשעבר כבר פעמיים? כן. מה? מה, לא טוב? זה הולך להישאר ככה גם בשני בנובמבר? לא. את התחלת בהתחלה, בניגוד לפוליטיקאים שלא עומדים במילה שלהם, אז לפחות תגידי בוקר טוב למי שכן עמד במילה שלו. אבל עד הסוף. ברור. מה? אני יודעת שברעיון האחרון שלנו, אתה אמרת, תקשיבי לוסי, אני לא הולך להביא 12 מנדטים, נכון. אני גם לא הולך להביא 5, אני גם לא הולך להביא 4, אבל יש 2 מנדטים שאני יודע שאני הולך להביא, שאני יודע שאני יכול להביא אותם, ואותם אני רוצה להביא. זה לא מה שאמרתי. אמרתי... זה לא מה שאמרת? לא. אתה רוצה שזה כאילו שאני אבדוק אחורה? כן. אוקיי. קדימה, תעלו. תעלו, רק תעלו לי את הבדיקה. אני אמרתי את הדבר הבא. אני לא מספר סיפורים שיש לי 12 מנדטים. אוקיי. זה בוודאי שלא, זה לא הסיטואציה. אני גם לא בעד לשפוך סתם סיפורים ולייצר היפרוונטילציה לשווא. אמרתי, יש לי 2 מנדטים, בטוח. ומה שאנחנו צריכים עכשיו לראות, כיצד אנחנו מוצאים עוד אנשים להצביע. Okay. כיצד אנחנו מביאים עוד אנשים להצביע, ואני חושב שאנחנו נביא יותר מ4 מנדטים, אם אנחנו נמשיך לעשות את העבודה כמו שאנחנו עושים אותה כרגע. זאת אומרת, אתה צריך להביא עוד פי 2 אנשים, נכון, ממה שיש לך נכון. כרגע, כדי לעבור אבל... אחוז החסימה. ההבדל בינינו לבין אנשים אחרים, כולל במחנה שלנו, זה שלהם אין אמונה. הם מיואשים על דיפולט. הם בדיכאון בטבעי שלהם. אלי, איך אתה הולך? ואנחנו, אני מסביר לך, אנחנו יודעים בדיוק כמה קהל לא רוצה להצביע, כמה אנשים לא מוכנים לבוא להצביע למפלגות השינוי, ואנחנו אומרים, אנחנו הבית הפוליטי שלכם, אנחנו האופציה. עכשיו, את רואה, בכל הסקרים, בכל המחקרים, קמיל פוקס, כולם, 21% ממצביעי גוש המרכז שמאל, לא יודעים למי להצביע, לא רוצים להצביע למפלגות הנוכחיות, כל אחד עם המחקר שלו. אנחנו אומרים את הדבר הבא. גוש שמאל, מרכז, ממשלת השינוי, היו שנה בממשלה. זו לא הייתה אופוזיציה שבה כולם מצהירים הצהרות ואף אחד לא צריך לקיים שום דבר. הייתה שנה. הם עשו את מה שהם עשו. עכשיו, מה הם יספרו עכשיו? יספרו סיפורים? הייתה אפשרות להוציא את נתניהו בחוק נאשם בפלילים, הם לא רצו. אז בואי, אני אפילו, אנחנו החלטנו במפלגה שלנו שאנחנו לא עושים קמפיין נגטיבי. אז איך אנחנו מביאים אותם? אנחנו פונים לאותם אנשים שלא רוצים להצביע, לא לישראל ביתנו, לא למרץ, לא לעבודה, ובוודאי שלא ליש עתיד, ואלה מצביעים שכן הצביעו בפעם האחרונה. אבל אתה כן חלק מי? גוש השינוי, או שאתה לא חלק מגוש השינוי? אני נמצא בסנטר של הסנטר של הבסיס לא, של גוש השינוי. של... בוודאי שכן, בוודאי שכן. איזה שאלה? גוש השינוי הרי התבסס על המחאה שאמרה, בוא נעביר את חוק נשם בפלילים. מי חבר הכנסת היחיד שזעק עד שנגמרו לו מיתרי הכל במשך שנה, בוא נעביר את חוק נשם בפלילים, והלכתי והבאתי, אתה יודעת, השקר הגדול היה, הערבים לא יצביע. הערבים לא רוצים להצביע. שקר, הלכתי, הבאתי, החתמתי אותם על החוק, את המשותפת, איימן עודה ואחמד טיבי אמרו מעל פודיום המליאה פעמיים, התחייבנו לאלי אבידר, הבעיה זה לא אלי אבידר, קדימה, יש עתיד, תעלו את החוק. אז הם לא העלו. אז עכשיו אני אומר, יש לנו בחירות. תראי, זה יופי. יש לנו מערכת בחירות. כל מפלגה תציג את מרקולתה, נכון? נכון. עכשיו, מה הם יגידו? שהם יעבירו את חוק נשם בפלילים? באמת? מה הם יגידו? אתה לא חושב שיאיר לפיד יעביר את חוק הנשם בפלילים? הוא יכל והוא לא עבר. הוא וסיבותיו. אתה לא חושב שהוא יעשה את זה? לא, כי הוא לא עשה את זה כשהוא יכל. אז למה שהוא יעשה את זה עכשיו? המצב עכשיו הרבה יותר קשה. למה שהוא לא יעשה את זה? לא יודע, תשאלי אותו למה הוא לא עבר את זה. אני לא עושה קמפיין נגטיבי. תשאלי אותם... יבואו יגידו לך, זה... תשאלי אותם...
למה הם לא העבירו? זאת הייתה הממשלה שהורכבה מהרבה מאוד קצוות, היה מאוד קשה ליישר קו עם כולם. שולי, ואחד מהם, כשהילד שקד יושבת ונושפת, והוא יושב ונושב, לוסי, חלק מהדברים שצריך לוותר עליהם. נגיד עוד פעמיים, לוסי ככה שיש. לוסי, לוסי. כן, אלי, אלי. החוק היחיד שניתן היה לגייס 61 אצבעות לדבר הזה בצורה מלאה, היה חוק נאשם בפלילים. הילד שקד יכלה לקפוץ על הראש פעמיים, זה לא עזר לאף אחד. ששת האצבעות של ימינה הוחלפו בששת האצבעות של המשותפת. אפשר היה להעביר את זה, נקודה. לא העברתם, אנחנו ניכנס לכנסת, אנחנו נעביר את זה. אז אני, אתה יודע, אני מנסה להבין מהסאבטקסט שלך, זה נראה שגם אתה פתחת חזית עם יאיר לפיד? לא, לא פתחתי חזית עם אף אחד. אני מנסה לסגור חזית עם אותם בוחרים שאיבדו את האמון. רגע, כי אני אגיד לך למה. כי זה נראה שאם ואתה תצטרך ותעבור את אחוז החסימה, ותגיד לי איך אתה הולך לעשות את זה. כי בוא, בסקר של 700, בסקר נרחב, שנערך בקרב 700 אנשים, אתם 22 אנשים מתוך ה-700 הצביעו לך. אוקיי. אוקיי? וזה סקר כאילו לא מורחב, סקר... איך אתה הולך להביא... מה השאלה? השאלה היא איך אתה הולך להביא את אותם... את הכפול, את ה-44. מצוין. ל-0.... לוסי, שבעה אנשים שמתקשרים אליהם כדי שיענו לסקר, חמישה תורקים את הטלפון. כל הסקרים האלה, גם העמוקים ביותר, מתבססים על אותם שניים, שלושה שרוצים לענות. עכשיו, אנשים שהתייאשו מהפוליטיקה, התייאשו מפלגות השינוי, אחרי ששנה וחצי היו ברחובות, להערכתי, יעניין אותם פחות לענות לסקרים. עכשיו, אנחנו יודעים בדיוק את מי אנחנו רוצים להביא, להצביע. כי הם, אם אנחנו לא נביא אותם, הם פשוט לא יצביעו. עכשיו בואי נסביר את הדבר הבא. מה, הם מפחדים להגיד שהם תומכים בך, אלי? הם מתביישים להגיד שהם תומכים הם בך? הם לא עונים לאף אחד בסקרים, לוסי. קודם כל, הם לא עונים לאף אחד בסקרים. הדבר השני, בואי נסביר שכל מי שמביע תמיכה בנו היום ברשתות החברתיות, הולכים לו על הראש, בדיוק כמו שהיה בתקופת הקורונה, כשמישהו היה מעיז להגיד שהוא לא מתחסן, כל העולם ולקטו היו קופצים והורגים אותו. זה מה שקורה למי שאומר היום שהוא תומך בי, הוא תומך במפלגת ישראל חופשית דמוקרטית. אתה אומר כאן משפט בעייתי, אלי. למה? כי אתה כאילו, אתה אומר, זה הקהל, אנשים יבינו עכשיו ממה שאתה אומר, שהקהל הוא מתנגדי חיסונים. בוא, אנחנו, אני פשוט מנסה לפרט את העניין. אני רוצה לספר לך סוד. אוקיי. אלה שמתנגדי כפיית חיסונים הם אזרחים במדינת ישראל. יש להם זכויות כמו לכל אחד. נכון. הם משלמים מיסים. נכון. הם מתגייסים לצבא. נכון. מותר להם לקבל אחריות על מה שהם אומרים. מותר להם. את יכולה לא להסכים איתם, אני יכול כן להסכים איתם, הם יכולים לא להסכים איתם, זה לא משנה. יש להם את הדעות שלהם. אנחנו צריכים לחיות בחברה שיודעת לכבד אנשים שחושבים אחרת. אתה בזמנו, כשהיה את כל הבלגן הזה של החיסונים, תראה איך אנחנו קופצים מנושא לנושא, אמרת שאתה התחסנת. אמרתי שהתחסנתי לאחר מכן, בתחילת הדרך, כאשר הייתה המלצה לגיל 60 ומעלה, אנשים עם בעיות רפואיות, אני קיבלתי החלטה שאני בריא, מה לעשות? 10 שנים אוכל טופו, עושה מדיטציה ויוגה עד שהנשמה יוצאת. בריא עם מדדים של ילד בן 16. מה יש לי להיות בלחץ? בין אנשים, כי אתה עושה יוגה. מה יש לי להיות בלחץ? אז לא הייתי בלחץ, ואמרתי שאני לא מתחסן בשלב הראשון. לאחר מכן החלטתי, אבל אמרתי את הדבר הפשוט. א', זה לא עניינו של אף אחד. זה לא עניינו של אף אחד. אנשים יכולים לקבל החלטה אישית אם כן או לא. הדבר השני, כשאני הייתי לא מחוסן, הייתה לחסינות בכנסת. לא הייתי חייב לעבור בדיקות. הלכתי ונבדקתי 3-4 פעמים בשבוע כמו ילד טוב, כיוון שרציתי להרגיש בדיוק כמו כל אזרח שצריך להגיע למשרד ממשלתי אחר, שאותו מחייבים ואני עמדתי בזה. אבל בואי נחפוץ הדבר הזה. אני פשוט לא רוצה להרחיב את הדיון הזה, אבל אתה יודע מה הבעיה גם בקרב, יש עוד גרעין של מתנגדי חיסונים. זה שהם גם לא מוכנים להיבדק. בואי. הם לא מוכנים... אז אני אומר את הדבר. אני אומר את הדבר הפשוט. זכותו לעשות כל מה שהוא רוצה, וזכותו על גופו המלאה. לוסי, לוסי, זו זכותם. אנחנו גם, יש לנו אחריות קולקטיבית. זו זכותם, יש לנו אחריות קולקטיבית, אבל זו זכותם. ובחברה דמוקרטית את יכולה לבנות חברה ולכבד את האנשים שחושבים טיפ-טיפה אחרת. את יודעת שמדינת ישראל יש לנו רוב, נכון? יכולנו לחייב את האזרחים הערבים לעמוד ולשיר התקווה. אז מה? זה בסדר? זה לא בסדר. כי אנחנו יודעים לכבד אנשים שיש להם מחשבות אחרות, אנשים שלא מזדהים עם נפש יהודי או מיה, אוקיי?
אז אנחנו יודעים לעשות את... לא, לא, לא עשיתי את זה אישית. למרות ש... אתה לא רוצה לפתוח. לא עשיתי את זה אישית ולא נפתח את זה, אבל כן, אני אגיד את הדבר הבא. איך אנחנו מביאים את האנשים האלה? כי זה הדבר החשוב. המפלגה שלנו בחרה לא לעשות קמפיין נגטיבי. לא להזכיר לכל אחד ואחד בגוש השינוי מתי הוא שיקר, מתי הוא תירץ, מתי הוא מרח, מתי הוא עבד עלינו, מתי הוא עבד על הבוחרים שלו, מתי הוא... זה לא מעניין אותנו. אני לפי, כי לפני שנייה אתה דיברת על... זה לא, זה לא יביא... אני עוקבת, אני עוקבת אחרי הדברים שאתה אומר. תקשיבי, לא אמרתי עליו דבר רע. זה לא יביא, זה לא יביא קולות. הדבר היחיד שיביא קולות זה שאנחנו נעשה בפוזיטיב ונגיד לאותו ציבור שאיבד את האמון, תאמינו. תאמינו, כי אנחנו מאמינים. והדבר החשוב הוא, את יודעת, כל הגוש הזה שכולם גאים במחאה, אני זוכר רגעים שהיינו צריכים לגרד את האנשים מהבתים. את יודעת מה ההפגנה הכי חשובה בשנה וחצי? הייתה אותה הפגנה של המוצ"ש הראשון, אחרי הגבלת הסגר לאלף מטרים מהבית הפגנה, הגיעו 70 אנשים. אני חשבתי שזו ההפגנה החשובה ביותר בכל המחאה. יותר מה-70 אלף שהיו שבוע קודם. אני רוצה לשאול אותך, רגע נחזור שנייה לעבר, כדי שנתמקד בהווה, אוקיי? בבקשה. אנחנו כבר... לא, זה שיעור היסטוריה. אם אנחנו בשיעור היסטוריה, אז יאללה. אנחנו בשיעור היסטוריה, אבל אני רוצה רגע שנייה כדי שנחזק את ההווה. אתה יודע, אין ספור פעמים, אנחנו מנהלים הרבה מאוד רעיונות, אתה מגיע, האמת שיאמר לזכותך, בכל פעם מחדש שאני קוראת, אתה מגיע חוץ מאשר... כשאתה רוצה להעביר כותרות במקומות אחרים, אבל אני שואלה... לא, שהוא מחליט ללכת למקומות עם פחות רייטינג. אנחנו נחשור במקום אחר. אבל תמיד שאלתי אותך, וגם בשיחות אישיות בינינו, שאלתי אותך את השאלה הזאת, מה עשית אצל אביגדור ליברמן? בוא פעם אחת ולתמיד תיישר את הקו... אני כל פעם עונה לך, אבל. ותסביר. אבל אני כל פעם עונה לך. מה אני אבל יודע? זה כנראה לא מספק. זה כנראה לא מספק, כי אני רוצה להבין פעם אחת ולתמיד, מה עשית עם בן אדם? עשיתי אצל אביגדור ליברמן דברים טובים. נכנסתי לרשימה שלו עם ערכים ליברליים. מהיום הראשון קראתי לשיתוף פעולה עם חברי הכנסת הערבים בכנסת. להזכירך שלפני שנכנסתי, היה טקס קבוע. שהוא וחברי הכנסת הערבים, בוא נגיד, זה רחוק מלהיות סיפור. רגע, את שאלת מה עשיתי, אז הנה אני עונה. היה טקס קבוע, הוא היה מגיע לפגוש את העיתונות, איימן עודה היה מגיע, היה אומר לו, לך לרמלה, זה אומר לו, קשקשן הביטחון. היה את הטקסים הרגילים ב-2018. 2019, אני חושב שהדיאלוג השתנה. הדבר השני, מה שעשיתי אצל אביגדור ליברמן... טיבי משהו, טיבי, נכון? בשנייה, בואי נגיד לך, את שואלת מה עשיתי. אני מנסה לענות לך מה עשיתי. הדבר השני שעשיתי, התנגדתי לחוק הלאום. תמכתי בכל שינוי פוזיטיבי שהיה בחוק הלאום. הדבר השלישי שעשיתי, תמכתי באופן אקטיבי וויזואלי. לא רק בחדרי חדרים, בקהילת הלהט"ב. הלכתי למצעד הלהט"ב, למצעד הגאווה בירושלים, חבר הכנסת הראשון בהיסטוריה של ישראל ביתנו. דבר נוסף, הכנסתי ערכים של איכות סביבה ושמירת סביבה. הדבר הזה לא היה קיים שם בשיח, אני הכנסתי את זה. ואם את מסתכלת על ציר של 3.5 שנים, מה קרה למפלגה הזאת, אז אני לא אומר שזה רק בזכותי, חלילה. אבל אני אומר שהמפלגה הזאת הפכה להיות יותר ליברלית, המפלגה הזאת הגיעה למצב שמתוך 7 חברי כנסת, 5 חברי כנסת מצביעים בעד קהילת הלהט"ב. המפלגה הזאת, ממצב שהייתה מצביעה בעד חוק הלאום באופן מלא, הגיעה למצב ששני ח"כים, אני וחמד עמאר, היינו מצביעים בעד השינויים לטובה, ו5 נגיד היו נמנעים. אוקיי? אז עשיתי שם משהו, והדבר הכי חשוב, יצאתי מהמפלגה הזאת, עם אותם ערכים ליברליים שנכנסתי אליהם. אבל לא התקפלתי. למה נכנסת מלכתחילה? א', נכנסתי. הרבה אנשים יגידו, היה לך, אין ספור, הבן אדם ליברלי כמוך, שוויון זכויות. הנה אני אענה. אין לך אולי אין ספור אפשרויות להיכנס להרבה מאוד מפלגות אחרות, או שלא הכירו, או שהייתה היכרות מקדימה בינך לבין אביגדור ליברלי. קחי את הטלפון שלך, תדליקי פנס, תגידי, איפה יראו את האור, כשאת נמצאת בחדר חושך, או שאת יוצאת עכשיו לשמש? בחדר חושך. אוקיי, אז איפה יותר קל? איפה יותר קל להסתכל? בשמש, נכון? נכון. עכשיו, אני רציתי, ההזדמנות הייתה... מה רציתי לשאול את ליברמן? בואי תקשיבי, ההזדמנות הייתה, אני, מאז שהוצאתי את הספר הראשון, התהום בשנת 2011, שהסברתי איך ניתן לבנות גשר לעולם הערבי, ולא רק לעולם הערבי, לעולם הערבי שגם שקיים אצלנו, עם ערביי ישראל בתוך המדינה. את זה פרסמתי ב-2011. נפגשתי איתו אין ספור פעמים בתור שר חוץ, בתור שר ביטחון, לנסות לדבר איתו על העולם הערבי, הוא היה קשוב לעניין. ב-2019 הוא הציע להיכנס לרשימה.
הוא ידע בדיוק מי אני. הוא לא לוקח אותך. אבל זה הוכיח את עצמו. 3-4 מערכות בחירות. תגידי לי, הוא היה משאיר מישהו 4 מערכות בחירות. הוא היה צריך אותך כדי להיות הסבן הליברלי אצלו במפלגה? או שכמו שאומרים לי שאני עלה תאנה של התקשורת. לוסי, תגידי, מה, הבאת אותי לכאן כדי לשאול אותי רחשי ליבו של ליברמן? תשאלי אותו. אני רוצה להיכנס לכנסת. את מבינה? בשביל מה באתי פה היום? אני מבינה. אני באתי לפה היום, לוסי, כדי לדבר, כי אנחנו רוצים להיכנס לכנסת. אבל מכיוון שאתה רוצה להיכנס, כי אנחנו רוצים להכניס רשימה, לשטח רגע דברים, להסביר דברים. לדעתי זה משותח, אין יותר שטוח מזה. הדבר שיש כרגע, אנחנו רוצים להכניס לכנסת, חברי כנסת וחברות כנסת עם DNA שונה. אנחנו מכניסים לוחמי שחיתות, ש-20 שנה הלכו ברחובות, שילמו מחירים, זרקו אותם מעבודות, הם לא נשברו לרגע. אני מבטיח לך שכאשר הם יהיו בכנסת, יום שני, שלישי ורביעי, אני מבטיחה לך, מליאות הכנסת, לוסי, עוד שנייה. שאתה תדאג לסגירה של דמוקרט TV ותעמולה רגע, כזאת שאני לא צריכה להגיד. לוסי, אני רק אומר לך מה יהיה. אני אומר לך מה יהיה, לוסי. שני, שלישי, רביעי במליאות הכנסת, זאת תהיה החגיגה. אלי, לא יהיה לנו איפה להתווכח. יהיה, אל תדאגי. לא יהיה לנו איפה להתווכח. החגיגה הטובה ביותר בעיר. את לוקחת, אנחנו רוצים להכניס אנשים שלא התביישו שנה וחצי לוותר על המשפחות שלהם ולהיות ברחובות וכדי לשמור על הדמוקרטיה. אנחנו נעשה את זה בכנסת ולא יהיה אצבע אחת. יהיו עוד אצבעות. אתה הזכרת את העניין, שאלתי אותך ליברמן ומה עשית שם, עמדתו בכל מה שקשור לנושא. אנחנו לא הולכים לתחת ליברמן. לא הולכים לתחת ליברמן עכשיו. רגע, אבל אני לא סיימתי. שנייה, אני לא מדברת על ליברמן. אתה ניסה? את לוקחת, אבל זה על החשבון של הזמן שלי. על חשבון זמן התשדירה התעמולה שלי. רגע, שנייה, אני רוצה להבין. אתה רוצה להיכנס לכנסת? יש לנו תשדיר את התעמולה. בואי, אל תעשי את זה על החשבון של ליברמן. תזמיני אותו. לא, ליברמן בדרך. עמדתו של ליברמן ידועה בכל... רגע. ידועה בכל מה שקשור לסכסוך הישראלי-פלסטיני, אוקיי? מה עמדתך בכל מה שקשור לסכסוך הישראלי? כתבתי ספר, נתתי נאומים במליאת הכנסת, אני צועק שנה בממשלת השינוי, תכניסו את המשותפת. ראש הממשלה יאיר לפיד אומר אתמול מעל בימת האום, שתי מדינות לשני עמים. כל הכבוד לו. מצוין. סוף סוף מישהו אמר את זה מעל בימת האום, זו העמדה שלנו בוודאי. זה גם האמירה שלך? בוודאי. איזה שאלה? זו אמירה של המפלגה שלי, זה ברור, חד משמעית. רק שאנחנו הולכים מעבר להצהרה. ההצהרה הזאת לא מביאה שלום. אוקיי? הצהרה כהצהרה לא מביאה שלום. את רוצה להביא שלום? תקראי את הספר, התהום. תקראי את הספר בדיוק שמנתח, לא רק בזווית של, בזווית האקדמית. הייתי בקטר ראש נציגות. הייתי בלב העולם הערבי, בלב אל-ג'זירה. אני יכול להגיד בדיוק מה קרה בתחנות שונות של תהליך השלום מאז תחילת תהליך אוסלו. אז מה בעצם יאיר לפיד צריך לעשות מחר כדי להניע את תהליך השלום? אני לא אומר, יש לו הרבה יועצים, הוא צריך גם אותי. אבל אתה אומר לי, תקראי את הספר התאום. לא, תקראי את הספר התאום. תקראי את הספר התאום. ליאיר לפיד יש הרבה יועצים. לוסי, תקראי את הספר התאום. תן לי, מה? הוא אחרי הצהרה באום, אוקיי? הצהרנו, יפה, כולם נעתקה נשמתם, אמרו איזה נאום מרגש. בואי נסביר. עכשיו, בואי מה הלכה למעשה? הכישלון עד לרגע זה, של תהליך אוסלו, היה בדבר הזה שהוא הלך על אמיתות מוחלטת. זאת אומרת, אנחנו רצינו את סוף הסכסוך, מוכנים לשלם את המחיר, והם מבחינתם רצו את הזכויות שלהם. ההגדרה של הזכויות לא נכנסה לפירוט מדוקדק של מה זה. גם היה הבדל ביניהם. חלק מהם היו מוכנים לוותר על בעיית הפליטים, חלק מהם אמרו שלא. את יכולה לקרוא את הספר חרקירי, מה אבו מאזן אמר, מה הוא אמר, מה מוחמד דחלן אמר, אחרי כנס טאבה שאומר חרטה ברטה. כל הדברים האלה קיימים. עכשיו, כשיש לך סיטואציה כזאת שאנחנו רוצים את המקסימום, והם רוצים את המקסימום, אבל עד הרגע זה לא אומרים לנו. מה זה המקסימום? מה המקסימום? כי הם לא אומרים שזה שטחי 67 נקודה, הם מדברים על הרבה דברים אחרים, לאורך הזמנים. הנהגה הפלסטינית היא לא הנהגה מונוליטית. אין בן אדם אחד שאומר א' וכולם מתיישרים. המונוליטיות נופלת רק בכיוון של המילה זכויות, והזכויות לא מפורטות עד הסוף. ולכן אמרתי את הדבר הבא בספר התאום. הגענו לסיטואציה, כאשר בשנת 2000 אני ארגנתי את אותה פגישה חשאית של שר החוץ שלמה בנמי עם שר החוץ הקטרי,
בפריז, בדצמבר או בנובמבר, אני כבר, הראש שלי עבוד, אני במערכת בחירות, דצמבר 2000. בפגישה הזאת הגענו לסיטואציה שראינו שאפשר לפרוץ את הדרך. אני אחרי הפגישה הזאת חשבתי מה ניתן לעשות. הם לא יכולים לקבל את המקסימום, אנחנו לא יכולים לקבל את המקסימום. איך אנחנו מתחילים לחיות ביחד? איך בונים גשר? במפלגה שלנו, ישראל חופשית דמוקרטית. הערך שמבחינתנו חייבים לקדם אותו כל הזמן, זה ערך השלום. זה אומר שאנחנו לא צריכים להתעסק רק בהצהרה שתי מדינות לשני עמים. אוקיי, אמרת שתי מדינות לשני עמים. אתה קונה עם זה מחר בבוקר כיכר לחם? נכון. אתה לא קונה. אז מה זה אומר ערך השלום? ערך השלום זה אומר שאין דבר כזה שראש ממשלה יגיד, אני לא אפגש עם אבו מאזן, כמו שנפתלי בנט אמר. אני יצאתי נגד זה, אמרתי, עם מי תיפגש? עם זרינסקי ופוטין? אתה צריך להיפגש עם אבו מאזן. דבר שני, ערך השלום אומר שכל משרד ממשלתי במדינת ישראל חייב לבנות גשר, חייב לבנות גשר אל הרשות הפלסטינית. כל ראש עיר במדינת ישראל חייב לבנות גשר לאוכלוסייה הערבית שהיא נמצאת במיעוט אצלו בעיר. לדוגמה, העיר לוד לא צריכה לדאוג רק ליהודים, צריכה לדאוג גם לערבים. יש פינוי בינוי, לא רק ליהודים, גם לערבים. עושים התחדשות עירונית, לא רק לקחת כמה בתים של ערבים, להזיז אותם ולבנות גורדי שחקים ליהודים. לא, לעשות פרויקטים לערבים. אתה בונה משהו, אתה רוצה לשפר את המצב האקדמי ברמלה, אתה רוצה לפתוח שלוחה, מצוין, תדאג שבשלוחה של האוניברסיטה שנפתחת ברמלה, יש לך סיטואציה של 10-15% ערבים בעיר, מעולה שהשלוחה הזאת תקיים איקס קורסים אקדמיים בערבית. למה? כי זו המדינה שלנו. עכשיו, הגשר הזה, הערך הזה השלום, בזה אני מאמין. עכשיו, אני עושה את זה מהרגע הראשון. מהרגע הראשון שנכנסתי לכנסת, אני לא אומר שלום, את יודעת איזה חברויות מדהימות יש בין חברי כנסת במשותפת לחברי כנסת של הליכוד? נשבע לך עליי עליי חברים כאלה. הם יושבים ומנתחים משחקי כדורגל ברמה של הפאול והכדורגל. בסדר, אוקיי? אבל אני, אז אני אתן לך את הדוגמה שלנו. אז אני אתן לך את הדוגמה שלי. אני עושה את זה במליאת הכנסת כשערוץ הכנסת מצלם. אני גם לקחתי את האחריות ואמרתי, אני הצעתי למנסור אבס לרוץ ברשימה טכנית. תקשיבי, זה פגע בי אלקטורלית גם בגוש. הסתבר שגם בגוש שלנו, אנשים זה לא בא להם טוב. שתרוץ עם מנסור אבס. כן, אמרו לי, הלכת רחוק מדי. אז אמרתי, אני בשביל הערך, בשביל הערך הזה, שמפלגה ערבית לא ציונית חייבת להיות בקואליציה, מוכן שלם אלקטורלית. אז העמדות שלי, אני חושב שלא צריך לשאול אותם, אני חושב שזה די ברור. ולא צריך לחפור בהם. עכשיו, העמדות של ליברמן, תזמיני אותו. למה אתם לא מזמינים אותו? כולם שואלים אותי עליו, אז תזמינו אותו ותשאלי אותו. קודם כל, אני שומעת אותך מבחינת הערכים שאתה אומר, לא ברור לי למה בעצם זו לא מפלגה יהודית ערבית. מצוין. א', מספר אחת ברשימה הוא ערבי. מי זה מספר אחת ברשימה? תגידי, תפרוס. מצוין. אלי אבידר הוא ערבי. למה הוא ערבי? הפילוסוף. הפילוסוף הערבי מישל אפלק הסורי שאל את השאלה מן הוא ערבי? מי הוא ערבי? אז הוא אמר الذي ولد في العالم العربي ويقول انه عربي ويتحدث باللغه العربيه. זה שנולד בעולם הערבי, אומר שהוא ערבי ומדבר ערבית. אז עכשיו אני אומר, היהודים בעולם הערבי... איבדת כרגע עוד מנדט מהשני הכל מנדטים בסדר, שיש לך, כן? הכל בסדר, הכל בסדר. אבל אני כן אומר את הדבר הבא. היהודים בעולם הערבי הם המיעוט היחידי שאסור לקרוא להם ערבים. לנוצרים מותר לקרוא ערבים, למוסלמים מותר לקרוא ערבים, לכולם מותר לקרוא ערבים. אבל יהודים הם יהודים, הם לא יכולים להיות ערבים. עכשיו, אני חשבתי שחוק הלאום הוא ביזיון... כי הוא לא הופך את המדינה הזאת ליותר יהודית. רמת ההצהרה הזאת, כאשר היא סוגרת קהילות ואוכלוסיות בתוך המדינה, היא עושה נזק. אנחנו לא הקמנו רשימה כדי לעשות שבצנה של כל מיני ועדות קישוט. אוקיי? זה לא. אתה הולך למשותפת על הראש, אני מבינה. לא הבנתי. אתה הולך למשותפת על הראש, אני מבינה. למה אני הולך למשותפת על הראש? אני, א', הטיקטוק שלי משועבד לשפה הערבית. אוקיי. אוקיי? משועבד לשפה הערבית, ועובד 95% בשפה הערבית, אך ורק לאוכלוסייה הערבית, כי גם באוכלוסייה הערבית, יש כמעט שבעה מנדטים. זה מדהים, אבל אתה יודע, יבוא יגידו... שבעה מנדטים, שבעה מנדטים... ערבי אתה לא, נשמה. שבעה מנדטים... בוא, יגידו... לוסי... אתה נראה קצת סורי. אז בואי אני אסביר לך משהו. כן, טיפה. מבין כל חברי הכנסת הערבים,
חבר הכנסת היחידי בכנסת ישראל שנולד במדינה ערבית זה אני. זה אתה. אז שיתקדמו קדימה. עכשיו בואי נתקדם. בעניין של הטיק טוק ובעניין של להגיע לחברה הערבית, אני עושה את זה בקשר ישר. אני לא צריך מתווכים, אני לא צריך טלנטים, אני יודע לדבר עם האוכלוסייה הערבית, אני יודע לדבר איתם בגובה העיניים, אני יודע לדבר איתם על אלימות, אני יודע לדבר איתם על אלימות נגד נשים, אני יודע לדבר איתם על קהילת הלהט"ב, אני יודע לדבר איתם על אינטרסים של ראשי מועצות וראשי הערים שרוקדים עם נתניהו ושמים את האינטרס שלהם ראשון. אני יודע לעשות את זה בשפה מצרית ואני חושב שהם מבינים אותי. אוקיי, בוא נדבר רגע על חוק... איך עברת מהר? מה? איך עברת מהר? אני יודע, לא, זה אני חושבת שהיה סינק מלא. איך היה? דעתי לך כאילו, אתה יודע. בוא נדבר רגע על חוק השוויון. זה חוק הנאשם, חוק השוויון. מה? מה? על מה לא מוותרים? שני חוקים בשלושת החודשים הראשונים שחייבים להחזיר יציבות למדינת ישראל. אחד, זה חוק נשם בפלילים, לא יכול להרכיב ממשלה. חייבים לסיים את הסיפור הזה. אנחנו נהיה חלק מקואליציה שתעביר את זה. לא נקבל אותו את התירוצים. את מכירה את האצבע הזאת? האצבע הזאת אומרת, חכה חכה, עוד חודשיים. חכה חכה, נעביר תקציב. תראי זה אופי עושה את האצבע הזאת. חכה חכה, אנחנו רק נעביר את ההחלטה הזאת. תכף הילד שקט תיכנס ללחץ, אנחנו. האצבע הזאת, אני לא רוצה לראות אותה יותר. שלושה חודשים. זה אני מבינה שזה משפט ללפיד. זה משפט של כל ראשי גוש השינוי. עכשיו אני רוצה להגיד לך את הדבר הבא. חוק נשם בפלילים אפשר להעביר אותו תוך שבוע וחצי. מה הדבר השני? החוק השני זה חוק מניעת שוחד פוליטי. אני רוצה להפסיק את הדבר הזה, שעידית צילמן מגלה שיש חמץ בפסח ועוברת לליכוד. והנה היא משוריינת. עכשיו זה שוחד פוליטי. אנחנו צריכים למנוע את זה. אם אנחנו לא נמנע את זה, לא תהיה יציבות במדינה הזאת. ולמה לא? כי אנחנו פחות או יותר את אותם גושים, פחות או יותר אותו דבר. כל פעם הוא יקנה מישהו. וזה יותר חשוב מחוק השוויון בעיניך? שלושה חודשים, שני חוקים. חוק נאשם בפלילים אינו יכול להרכיב ממשלה, כדי שבסבב... חוק השוויון, תגיד... חוק הלאום. תקשיבי רגע. חוק הלאום, אני אמרתי את זה, ואני אומר את זה בכל השפה בחברה הערבית, בחברה הדרוזית, אין מספיק אצבעות כדי לבטל אותו. אין. יש מספיק אצבעות כדי לתקן אותו. האם אני אצליח בשלושה חודשים? אני אעשה את המאמץ. אני אעשה את המאמץ. אוקיי. אוקיי? אבל שני חוקים שאני יודע שאפשר. כי המשותפת, גם אם היא לא רוצה להמליץ על... המשותפת מבחינתה, אוקיי? כן. המשותפת מבחינתה, חוק השוויון, זה אחד החוקים וחוק הלאום, זה אחד החוקים החשובים. נכון, ואנחנו איתם. יותר מנתניהו. א', אנחנו ברגע שומעים רק נתניהו. לא, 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 לא. תגיד. אני חושב שאחד הדיאלוגים שהצלחתי לייצר עם המשותפת, זה שיש לנו אינטרסים שהם לא רק נתניהו, יש אינטרסים אחרים. וזה דבר חשוב, ואנחנו מקיימים איתם את הדיאלוג הזה. אני אומר שוב פעם, אני לא רוצה לדבר על אני ואני, זה לא נעים לי. אבל בכל זאת אני אגיד אני ואני, סתם. אני כרגע רק שמעתי אני ואני לאורך כל הרעיון, אבל סבבה, הייתי לבד, על מה אני אגיד? שמעתי אותך, אלי. שלושת החברים שלי למפלגה, הייתי אצבע יחידה בכל הכנסת, בכנסת האחרונה. דבר חשוב, שני החוקים האלה צריך להעביר אותם. דבר שני שצריך לעשות, מיד שמעבירים את שני החוקים האלה, צריך לחזק פה את הדמוקרטיה. צריך לחזק פה את החירות. צריך להחזיר אנשים שמרגישים שהם כבר לא חלק מהחברה הישראלית, שהחברה הישראלית זרקה אותם. וזה לא רק הימין זרק אותם. זה גם גוש השינוי זרק אותם. והם מרגישים שהם בחוץ. וצריך להחזיר אותם הביתה. ולהגיד להם, יש לכם דעות אחרות. לרוב יש דעות אחרות. אנחנו מכבדים אתכם. אבל כולנו צריכים לשחק באיזשהם כללי משחק שגם אתם יכולים לחיות איתם. עכשיו, יש אנשים... שמלכתחילה מוציאים את עצמם לחלוטין ולא מוכנים. עם אלה אני לא יכול לעזור כלום. על מי אתה הולך להמליץ? לפיד או גנץ? לא, לא. לא, אל תעשה לי את המוקדם. לא, אני לא יודע. על מי אתה הולך להמליץ? לפיד או גנץ? תקשיבי טוב. אני מקשיבה טוב. הדבר שלנו חשוב כרגע... ויש לי אורך שיולד באוזן... הדבר שחשוב לנו כרגע זה להיכנס לכנסת. על פי... המצב כרגע, כפי שזה נראה, זה יהיה לפיד. כיוון שיש לו את הסיכוי הגדול ביותר. בו זמנית אני אומר, אם אנחנו עברנו במילה אחת זובור, סליחה על המילה, בעברית זה מילה בסדר, בערבית זה נשמע פחות טוב. נכון.
זובור של יחידת גולני בחודשים האחרונים, זה היה דווקא מיש עתיד. ולכן אמרנו, מספיק לראות בנגמש. אנחנו לא נשבר. אמרנו את זה מההתחלה. למדנו את הלקחים של בוגי אלון. אנחנו נמשיך עד הסוף. קחו את הנשק שאתם מפנים מולנו, ותפנו אותו כלפי המחנה השני. ועדיין אתה תמליץ על הפיל? כן, כי זה לא חברויות. מה זה מעניין אותי? מעניין אותי מי יקים מפלגה. אני רוצה שתקום פה ממשלה. אני לא רוצה שיהיה פה סבב בחירות שישית. אני חושב שגם ככה יש פה חוסר אמון משווע. בו זמנית, אני אומר, צריך באיזשהו שלב, בן אדם להגיע להכרה שלו, להבין שהוא לא יהיה ראש ממשלה אם אנחנו לא נהיה בפנים. תקשיבי טוב, הוא לא יהיה ראש ממשלה. אין מצב. אם אנחנו לא נצליח להביא לפחות את אותם 2-3 מנדטים שלא רוצים עכשיו להצביע, הוא לא רק שלא יהיה ראש ממשלה, הוא יישאר בסופו של דבר, ואני לא רוצה להשמיץ, אבל להערה שולית בהיסטוריה. כבר עכשיו, אני לא בטוח שמישהו זוכר שנפתלי בנט היה ראש ממשלה. ולכן, המטרה שלנו, המטרה שלנו היא להביא את אותם אנשים שכרגע לא רוצים להיכנס, לא רוצים בכלל לשחק את המשחק הפוליטי ולא רוצים להצביע. אנחנו רוצים להביא אותם כדי שיצביעו. אם הם יגיעו, הוא כן יהיה ראש ממשלה. אם לא, לא. והדבר הכי חשוב, צריך להגיד לציבור, אפשר להגיד משפט. אתה תסגור את דמוקרטיה, אתה תהיה הסיבה לסגירה של דמוקרטיה. אותם? אבל אפשר להגיד מילה אחת? אני לא יכול. במילה אחת? לא, שמחה רוטמן חבר הכנסת שמחה רוטמן. שמחה הוא חבר, לא חבר, אסור להגיד, אבל יאללה. קולגה. לא, הנה, הוא אומר לך שאתה תגיד מה שאתה רוצה. אבל במילה אחת, לוסי, אנחנו מאמינים, והציבור שלנו, אני אומר להם, תאמינו. אם תאמינו, יהיה מדהים בכנסת הבאה. מלחמה על הדמוקרטיה, מלחמה נגד השחיתות, מלחמה על השקיפות בצורה הטובה ביותר. זה היה הקאט שלך, חבר הכנסת לשעבר, שר לשעבר אלי אבידר. תודה רבה לך.